לכם היום להישמע. אז עוד שני דוברים, ונעבור לדיון עצמו. בבקשה, אז לא לכעוס עליי. טוב, אז שלום לכולם, אני אפרת, אחותו של גלעד אלמליח, גיבור ישראל. גלעד נפל לפני 4 חודשים בלבנון, אבא ל5 ילדים, מהנדס בניין, אבל בעיקר תלמיד חכם שלמד תורה ועשה המון טוב לעם ישראל, היה מתנדב עם ניצולי שואה. מצדיעים לו כולם. ממש ראוי לזה. גלעד ראה את עצמו, בהרבה כתבים שלו הוא כותב, אני משרת העם. איפה שעם ישראל צריך אותי, שם אני אהיה. הוא היה מוכן להקריב באמת הכל בשביל העם הזה בשמחה, בשביל מה שעם ישראל צריך. ומצאנו באחד הכתבים שלו, הוא כותב על זה שאנחנו בימים שממש עת הרת עולם, הקדוש ברוך הוא משנה איתי ומחליף את הזמנים, ואנחנו נקראים לדגל, למלחמת הרוח הפנימית, להבין את צו השעה ולעשות את מה שמוטל עלינו. ואם אני ככה ממשיכה ברוח שלו, אנחנו ערב פורים, אנחנו בימים ההם בזמן הזה ממש, הסיפור של המגילה זה הסיפור שלנו, מה שמתחיל, אני קצת מתחברת לדברים שאמרתם קודם, איפה שמתחילה הישועה אז, זה כשאסתר מבינה שלך כנוס את כל היהודים, התחלת הישועה זה כשאנחנו נהיה ביחד, וגם האויב שלנו יודע את זה הכי חזק, גם בימים שלנו יש לנו אויב צר, שכל המגמה שלו זה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, ממש כל היהודים, בלי הבחנה אם אתה ממגזר כזה או אחר, או משתייך לדעה פוליטית כזאת או אחרת. זה המטרה שלו וזה מה שהוא רוצה, והוא תמיד הראשון להבין את זה, שאיפה נקודת החולשה לתקוף אותנו, כשישנו עם אחד מפוזר ומפורד, כשאנחנו בפירוד, זה הנקודה לתקוף אותנו, כי כוחנו ואחדותנו, והאויבים יודעים את זה יותר טוב מאיתנו, ואנחנו איכשהו זורמים איתם ומשתפים איתם פעולה, והופכים את סוגיית החטופים לפוליטית, כשזה בדיוק הפוך, שאנחנו מוכנים לעשות הכל בשביל שהחטופים יחזרו, כי זה של כולנו, זה לא הם, זה לא ואנחנו, זה כולנו יחד. יש לנו מחלוקות אולי על הדרך, אבל מחלוקת זה מלשון חלקים, כל החלקים חשובים בדיון הזה, ואין אפשרות לנמוס דעה של אף אחד אחר, אנחנו יחד, ואנחנו מצפים ומאמינים לגמרי שאנחנו נראה ימים גדולים, ובסוף המטרה שלנו כעם היא לא רק שנגיע לאיזשהו ביטחון פיזי וזהו, אלא יש לנו תפקיד, העולם כולו צריך את התפקיד שלנו, יש לנו תפקיד להאיר לעולם הזה אור של מוסר ושל צדק ושל אמת, ויש לנו רק אחרי שנתפנה, קודם כל סור מרע ואז עשה טוב, קודם כל שנשמיד את החמאס ונשמיד את מי שרק רוצה רוע ורשע בעולם הזה, נוכל להתפנות לקומות הבאות, כבר הולכת קוממיות, קומה על גבי קומה, יש לנו קומות נוספות בגאולה של עם ישראל, להאיר לעולם אור של מוסר וצדק ושלום, ואסור לנו לשכוח, יש לנו זהות, יש לנו שורשים עמוקים כעם יהודי, מה שמחייב אותנו לחיות כאן, כי העולם צריך אותנו כאן, כי יש לנו תפקיד גדול, ואסור לנו לשכוח את הזהות שלנו, בעזרת השם, כמו שאז הייתה ישועה גם בימים שלנו, נזכה אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם, ושיהיה אורה ושמחה וששון, בעיקר בעזרת השם בקרוב ממש. אני רק רוצה עוד מילה אחת, חבר הכנסת ביסמוט. אני רוצה להגיד לגברת שדיברה כעת, כאילו תחושה הייתה לי עכשיו שהשמש פשוט ירדה לוועדה הזו והאירה את המקום. תודה רבה לך. תודה לכם. כן, בבקשה. 2, זה הדוברים. אני רק ממש במשפט אחד, אני רק רוצה... הדוברים, לא, אתה תדבר, חברי, אתה תדבר. אצלי בוועדה מדברים כולם. אבל זה הדובר האחרון, בבקשה. אני חיים, אבא שלי ענבר איימן. אני רוצה להגיד, קודם כל להגיד תודה ולהצדיע לחיילים האמיצים האלה, לטובה, לגלעד. אני באופן אישי מרגיש שאני לא אומר מספיק תודה ומעריך את גבורתם, וזו ההזדמנות להגיד את התודה ולהעריך את גבורתם, שבזכותם, בזכות החיילים האמיצים האלה, הצלחנו לשחרר את החטופים, את חלק מהחטופים, ויש עדיין מלאכה מרובה עדיין לעשות, שצריך עדיין לעשות, ואת אשר על ליבי לגבי ענבר ושאר החטופים אתה יודע, אני לא צריך להגיד את זה, לדברים ברורים, שכל מילה תהיה מיותרת כדי להסביר למה וכמה ומה צריך לעשות איתם. אז מה שהיה חשוב זה באמת להגיד תודה ולהצדיע לחיילים הגיבורים האלה, שעדיין ממשיכים להקיז את דמם ועל גבורתם. תודה רבה. אני רוצה להוסיף פה משהו. דוד של אבינתן, שמעון אור.